אנחנו עכשיו בצומת. או שהמדינה תבנה פה אלפי יחידות דיור יוקרה, שאין צ'אנס שהחבר'ה הצעירים שרוצים לחיות פה יקנו אותם, כי אנחנו מדברים על דירות של 2.5 מיליון שקל, וזה מה שהמדינה דוחפת עכשיו, אלפי יחידות דיור יוקרה. אני מאוד לא שבעה מהמגורים שלי היום, ואני מקווה שעם ההתפתחות אני גם מוכל להתפתח, כי זה חלום שעוד מעט יגוז אם אני לא אצליח. ההמלצה של התושבים, של הוועדת היגוי של התושבים, אחד, צריך להרוס את השיכונים האלו, שטרן, נורית, אולסוונגר, ברזיל, לבנות בניינים חדשים, להעביר את האנשים לבניינים חדשים, ולבנות בניינים לגובה, שגם זוגות צעירים יוכלו להיכנס אליהם, גם כלל האוכלוסייה יכול להיכנס. כואב לי הלב, למה כואב לי הלב? טעיתי להיכנס לרחוב נורית, ארגנים. אלוהים ישמור אותנו, אם ירדת אדמה יבוא, אני אומר למה, איך אנשים, זה פשוט לא הוגן לחיות בתנאים כאלה. ומה שמרגש אותי ביוזמה הזאת, זה שזה לא שלי סבבה, סבבה לי, אלא הרצון הזה וההבנה שאנחנו רוצים שלכולנו יהיה טוב. וזה שטוב לי או לזה יש את הבית הגדול ולזה יש את הבית הקטן, זה בכלל לא משנה, זה להבין שאנחנו, הטוב בא כשלכולנו טוב. אז אני גם מוכן לתת יד. עכשיו הגיע הזמן לעשות משהו, זה המאבק של הצעירים, וזה קודם כל זה מאבק על מדינה נורמלית, כי זה פשוט לא נורמלי שהאדמה, איך אומרים, קיבלנו אותו מתנה מכל אלו שהשקיעו פה את האדם שלהם ואת המאמצים שלהם, ועד היום זה לא סתם ביטוי שנלחמים על אדמת הארץ. לא יהיה לנו הזדמנות אחרת, כי עוד שנתיים, עוד שלוש, ברגע שהם ימכרו את כל הקרקע, ואנחנו נתעורר עוד איזה שלוש שנים, הם יבואו ויגידו, חבר'ה, אין קרקעות, הכל כבר נמכר. וכאן, בנקודת זמן שהיום אנחנו נמצאים, שלא כל הקרקעות נמכרו, אנחנו אומרים, חבר'ה, מגיע לתושבים לקבל עבור התושבים את הקרקע בחינם, שרק עלויות הבנייה של הקבלן יגיעו לתושב הסופי. לתושבים אין כמעט שום השפעה מול העירייה, ולכן אין לנו ברירה אלא לעשות פעולות מחרתיות כאלה, להתגבש, ללחוץ ולהשפיע על הגורמים המחליטים. אנחנו נאבקים מול ראש הממשלה עצמו, שהוא מחזיק את כל הקרקע, שהוא נותן אותה למי שיש להם כסף, לא למי שאין אותה. ולאלה שאין, אז הוא אומר, בסדר, שישארו ככה. לא שאני נגד דיור יוקרה, מי שיכול אהלן וסהלן, אבל השכונות שלנו, היופי של השכונות שלנו, זה באמת התמהיל הזה של אנשים, באמת, מכל הרקעים, מכל הסוגים, ועל זה באמת שווה להיאבק. אם רוצים עיר בריאה ושכונה בריאה, צריך שהבניינים יהיו בהם גם דירות בר השגה או לשכבות יותר נמוכות, או איך שתקרא לזה, אבל גם לאנשים בעלי יכולת. וכשיש את השילוב הזה, זה יוצר שכונה בריאה. אבא של ורד הוביל את המאבק לפני 20 וכמה שנים. 30 וכמה משפחות מרחוב הנורית קיבלו את הקרקע מול החלון שלי ברחוב החלמית, בנו מדורגים. פרויקט מוצלח, המדינה נתנה את הקרקע בגלל שלחצו במקום הנכון. אז אנחנו לא יודעים כל כך ללחוץ, כי אנחנו אנשים כאלו, אבל כולנו ביחד נלמד איך ללחוץ. אני נולדתי פה, אחים שלי, המשפחה שלי, ויש נכדים וילדים, ואף אחד לא יכול לבוא לבנות פה, כי אנחנו נתנגד. פה לא יהיו דירות ולא יהיו פה שום וילות באזור הזה. והם לא יכולים לעשות את זה. אם פה הייתה פעם מעברה, אנחנו אומרים, המדינה צריכה לתת פה קרקע, לעשות פה פרויקט מאוד רציני של התחדשות, של בינוי-פינוי, של דיור לזוגות צעירים. בגדול, לא שיחפשו לנו איזה מגרש קטן, אנחנו רוצים בגדול לעשות פרויקט גדול. ולכן, כשראש הממשלה אומר, זה בעיה של ביורוקרטיה וזה בעיה של סחבת,
אני חולק עליו. הבעיה של המדינה הפכה במקום להיות מדינה ציונית שנותנת קרקע למטרות ציוניות, שזה לבנות את הארץ הזאת ולחדש את הערים, המדינה מוכרת את הקרקע לכל המרבה במחיר.